טוב, עכשיו אנחנו עם התפתחות נוספת בפרשת הילד רפאל עדנה שנדרס למוות. אמיר שואן, משהו מאוד מאוד משונה קורה במשפט. כן, לאריק, פרשת רפאל עדנה ממשיכה להסתבך. השופט כינס דיון דחוף ללא עורכת הדין של משפחת עדנה וביקש מהנאשמת לשקול שוב את ההודעה. כזכור, עדנה בן הארבע נדרס לכאורה על ידי קארול פסלר, קשישה בת 80. אתמול התרחשה במשפט הזה דרמה שלא זכורה גם למשפטנים הוותיקים בינינו. עוד רגע אנחנו נהיה עם כל הפרטים, אבל קודם כל בוא נזכר בפרשה העצובה הזו שנחשפה כאן. תקעות בדלת שמאז החיים שלי השתנו. שהודיעו לי שהייתה תאונה של פגע וברח. ורפאל בבית חולים. הפושעת הזאת, במקום להציל אותו, לעצור ולהציל אותנו, לעזור לנו, להתקשר למשטרה, להתקשר למעדה, יעזרו לנו, ככה הפקירה אותנו. אז אחרי חקירה רשלנית למדי של המשטרה שכללה הודעות לתקשורת, לפיהן קארול בכלל לא נהגה אלא הבת שלה היידי, הוגש כתב אישום חמור נגד קארול על פי סעיף של הפקרה אחרי פגיעה, סעיף שהעונש עליו הוא 7 שנות מאסר. לפני חודש פסלר אף עודתה בעובדות כתב האישום, ועורך דינה עצמו ביקש להרשיע אותה בעובדות. בסיום הדיון הודיע השופט כי הוא מרשיע אותה, אבל אז קרה משהו שגם ותיקי הפרשנים לא זוכרים כמותו. השופט טל פרי, ששופט במשפט הזה, שלח שלשום הודעה מוזרה לצדדים שלפי הוא מכנס דיון דחוף. הדיון התקיים אתמול בלי עורכת הדין רוני אלוני סדובניק שמייצג את משפחת עדנה, שלא יכלה להגיע בהתראה כל כך קצרה. את הדיון פתח השופט עם האמירה שהוא לא ישן בלילה בגלל ההודעה של פסלר, והוא מבקש ממנה, שים לב אריק, לשקול שוב אם היא רוצה להודות או לנהל את המשפט. אני חוזר שוב, השופט, חודש אחרי שכבר הרשיע את הנשמת, מבקש ממנה לשקול שוב אם היא רוצה להודות. אנחנו בדקנו בארכיון בתי המשפט ומדובר בתקדים, מעולם לא קרה דבר כזה. אמא של רפאל עדנה, זיכרונו לברכה, שמחה זעמה. הוא אומר שהוא לא יכול לישון בלילה כי קארול פסלר הורשע על הפקרה. עכשיו ברור לכולם לאן נושבת הרוח ואיך המשפט התנהל. כי יש פה אזרחים סוג ב' ויש פה אליטה. וכמו כל אזרח במדינה מגיע לי צדק.